בוקר טוב, בוקר טוב. לכבוד הוא לי ולעונג לקדם בברכה בשם כולנו את המרצה של הבוקר, דוקטור נחמה צוקרמן לוין. דוקטור נחמה צוקרמן לוין היא מנהלת מרפאת סוכרת ילדים במכון לאנדוקרינולוגיה, סוכרת ומטאבוליזם אצלנו ברמב"ם. היא בוגרת הפקולטה לרפואה של הטכניון, היא מומחית הן ברפואת ילדים והן באנדוקרינולוגיה ילדים. את ההתמחויות הללו היא ביצעה אצלנו ברמב"ם. תחומי המחקר העיקריים בהם היא עוסקת הינם בתחום סוכרת סוג 1 ו-2 בילדים ומתבגרים, מצבי טרום סוכרת בילדים, גנטיקה של השמנה וסוכרת באוכלוסייה בסיכון גבוה, גדילה והפרעות אכילה ועוד. דוקטור צוקרמן לוין מנהלת את יחידת המחקר לסוכרת והשמנה בילדים ומתבגרים במסגרת המכון האנדוקרינולוגי ושותפה לביצוע מחקרים קליניים בתחומים אלה בילדים. היא שותפה בכתיבת עשרות מאמרים בספרות העולמית מהשורה העליונה ובכתיבת 7 פרקים בספרות המקצועית הבינלאומית. לביצוע מחקרי האלה זכתה במענקי מחקר תחרותיים וגם מהתעשייה. דוקטור צוקרמן לוין היא חברת סגל ההוראה של הפקולטה לרפואה שלנו בטכניון, היא מרצה קלינית בכירה ורכזת אקדמית בקורס מתקדם בהשמנה וסוכרת בילדים של בית הספר ללימודי המשך ברפואה. גם פעילותה הציבורית מקצועית של דוקטור צוקרמן לוין ענפה, ואציין רק כי הייתה יושב ראש האיגוד לאנדוקרינולוגיה ילדים, ואחר כך מזכירת האגודה הישראלית לאנדוקרינולוגיה, וכיום היא חברה בוועדה המדעית של האגודה הישראלית לסוכרת, ובוועדת המחקר של האיגוד לאנדוקרינולוגית ילדים. ביקשנו את דוקטור צוקרמן לוין להרצות לנו הבוקר, ואנו מודים לה על שנענתה להזמנתנו זו. נושא הרצאתה הבוקר, הפנים הרבות של סוכרת סוג 2 בילדים, מהתמונה הקלינית אל הגנטיקה המולקולרית. במהלך ההרצאה לא יתאפשר לשאול שאלות, זמן לשאלות יינתן בסוף ההרצאה. ניתן יהיה לשלוח שאלות גם במהלך ההרצאה באמצעות הצ'אט בתחתית המסך שלכם. דוקטור צוקרמן לוין, בבקשה. בוקר טוב לכולם. ותודה על ההזדמנות להציג בפניכם את הנושא החשוב שאנו עוסקים בו. סוכרת היא מחלה ישנה. מאז לפני 3,500 שנה שהמצרים תיארו תיאורים ראשונים של סוכרת, ועד המאה השנייה לספירה בתקופה ההלניסטית שהיוונים טבעו את השם דיאביטיס בתור תיאור של הסימפטום העיקרי, זה לעבור דרך, שזה בעצם התיאור של המתן שתן מרובה שקיים בסוכרת, ולאחר כמה מאות שנים התוספת של המליטוס בתור שתן מתוק, ששמו לב שהשתן הוא מתוק, עברו שנים רבות. מאז הסוכרת הפכה להיות ממחלה חשוכת מרפא, מחלה שיש לנו הרבה טיפולים ואפשרויות טכנולוגיות תומכות, ו הצלחנו להגיע לשיפור באיכות החיים. אנחנו במסע שלנו בשנים, בעשור האחרון של הסוכרת, הביא אותנו למקומות חדשים, ואותם רצינו לשתף אתכם, בהם רצינו לשתף אתכם היום. ואם נתחיל ככה באופן כללי, אנחנו מכירים שני סוגים של סוכרת, סוכרת סוג 1 וסוכרת סוג 2, כאשר במקור דיברו על תלויה באינסולין, סוכרת סוג 1 או מה שהיה קרוי סוכרת נעורים, והייתה, היא מופיעה בעיקר בגיל הילדות או בגיל הצעיר, וסוכרת סוג 2 שאינה תלויה באינסולין, שמופיעה יותר בגיל המבוגר. אנחנו היינו כל השנים בצד הימני של השקף, בקרב ילדים עם התחלואה הזאת של הפלח הגדול של סוכרת סוג 1. חלק מהמסע שלנו היום להראות לכם איך הסוכרת שינתה את פניה.
סכרת, ואם אנחנו מסתכלים על המספר הנורא הזה, זה בעיקר סכרת במבוגרים, ובעיקר סכרת סוג 2, הפכה להיות מגיפה בעשורים האחרונים, והמספר מופיע על השקף, זה מספר שהוא מספר משוער, כל מספר שנים יוצאת מהדורה של אטלס אינטרנטי מעניין של ה-IDF, של ה-International Diabetes Federation, וזה מ-2021, המספר המשוער של אנשים שחיים עם סכרת בעולם, כאשר המחלה חוצה יבשות, חוצה גזעים, חוצה גילאים. הדבר המעניין הוא שקרוב ל-45% אינם מאובחנים. אנחנו בתור פדיאטרים מתעסקים בצד השמאלי של הגרף הזה, כשמסתכלים על התמונה לאורך תקופת החיים. ובאופן קלאסי, כפי שהכרנו, כפי שלמדנו באנדוקרינולוגיה ובסכרת, רוב הילדים שלנו אמורים, אני בכוונה אומרת, אמורים היו להיות טייפ 1. קצת מודי, סכרת מונוגנית, שנזכיר אותה גם בהמשך, סכרת משפחתית יותר, וקצת טייפ 2, שפחות ופחות הכרנו בילדים. לאורך השיחה שלנו היום, אני אשזור כמה מקרים שמלמדים אותנו על הפנים הרבות, כפי שנקראת ההרצאה של סכרת סוג 2, והמקרים הם מקרים אמיתיים שנתקלנו בהם בקליניקה. א', היא ילדה בריאה, נערה בריאה בת 14 שנים, אשר הוריה הם יהודים אשכנזים ללא קרבה משפחתית, יש סיפור משפחתי של סכרת סוג 2 לאבא ולסבתא מצד האבא, היא מגיעה למרפאת רופא הילדים ועקב סיפור של הקאות, מאבדת את הכרתה במרפאה, ובטרם הרופא מזמין את האמבולנס, הוא עוד מספיק לשמוע שיש סיפור של שבועיים של איזושהי ירידה במשקל, כאבי בטן, ותסמינים של שתן, מתן שתן מרובה וצמא מרובה, שתייה מרובה. היא מפונה לחדר המיון, ובחדר המיון מתרשמים מילדה מנערה עם עודף משקל, עם השמנת יתר, יש לה היפרגליקמיה, סוכרים גבוהים בדם וחמצת סכרתית. מתחילים טיפול בנוזלים ובאינסולין. תזכרו את המקרה, נחזור אליו אחר כך. אז כמו שאמרתי, אנחנו היינו כל הזמן בצד היותר של הטייפ 1, אבל כמו שעולה השכיחות של טייפ 2 בכל העולם, בכל הגילאים, גם התחלנו לראות בתחילת שנות ה-90 את המקרים הראשונים של סכרת שמתחילה בגיל הצעיר, בילדים ומתבגרים, והולכת ועולה. זו מחלה שלא טיפלנו ולא הכרנו בה. במקביל גם אנחנו יודעים כולנו שיש לנו מגיפה של השמנה בילדים, שהיא גם גלובלית, היא בכל העולם, כאשר המעניין, ולאורך השיחה אני אדבר קצת על הייחודיות, מה מייחד את הטייפ 2 בילדים לעומת המבוגרים, יש ממש שוני בהיערות שלה בקרב גזעים שונים, בקרב קבוצות אתניות שונות ועל פני יבשות שונות. בארצות הברית הדבר המעניין הוא שהיום מדברים על כך שכחצי, אתם זוכרים את השקף שדיברנו על אולי 10% או 15%, של סכרת סוג 2, אבל בארצות הברית אנחנו מגיעים ל-50% ממקרי סכרת בילדים כיום, באזורים מסוימים, בקבוצות אתניות מסוימות, שהסכרת היא סכרת סוג 2 ולא סוג 1. לעומת זאת באירופה מדברים על אחוזים של 2-3%. ואיך אומרים, טוב מראה עיניים, ויש פה איזושהי מטה-אנליזה שפורסמה ב-2013, ורצתה לתאר את ההבדל, ושימו לב, ארצות הברית, זה פה הערות פר 100,000 שנות אדם, ארצות הברית ודרום מזרח אסיה, לעומת אירופה שהמקרים הם ממש ממש מעטים, גם אוסטרליה, ניו זילנד הם מעטים, והשוני הזה הוא קיים והוא מקובל מאז התחילה המחלה להופיע בקרב ילדים. עיקר הידע שלנו על סכרת סוג 2 בילדים מבוסס על מחקרים, חלקם תצפיתיים, חלקם התערבותיים מארצות הברית, כאשר אחד הוותיקים שבהם, או אולי הוותיק ביותר, זה הסרץ', סרץ' פור דיאבטיס, זה מבוסס על מידע שמועבר ממספר מרכזים גדולים בארצות הברית, לקבוצה שאוספת את הנתונים, ואם אנחנו נסתכל בצד הימני, זו התמונה של הטייפ 2, בקרב ילדים מנגד 10-19 שנים, החל משנת 2002 ועד 2012, ואנחנו רואים את העלייה הניכרת שיש באינסידנס, בהיערות של סכרת סוג 2,
גם בסוג אחד, אבל בסוכרת סוג 2 במיוחד, בקרב שחורים לא היספנים ובקרב נייטיב אמריקנס, שזה בעצם גם במבוגרים אנחנו רואים הרבה אצל נייטיב אמריקנס. ורק כדי להדגיש, העלייה פר שנה היא 4.8% בסוכרת סוג 2, לעומת 1.8% בסוכרת סוג 1. סוכרת סוג 2 גם מיוחדת בכך שלעומת סוג 1 יש לנו גורמי סיכון שאנחנו יכולים לזהות אותם ולדעת, וזה מה שעוזר לנו גם למניעה בהמשך. סוכרת סוג 2 בזה מתאפיינת. אז יש לנו את ההשמנה, אם יש BMI, אנחנו מדברים בילדים באחוזונים, מעל אחוזון 95 לגיל ומין, היותך שייך לקבוצה אתנית בעלת סיכון, סיפור משפחתי של סוכרת או חשיפה להיפרגליקמיה תוך רחמית, סימנים או סימפטומים של עמידות לאינסולין, ויש לנו כאן את התמונה של האקנטוזיס, ההיפר פיגמנטציה של האינסולין רזיסטנס, שחלה פוליציסטית, כבד שומני, וגם התבגרות, הורמוני המין מאוד משפיעים על הוצאה לאור של הסוכרת, במיוחד אם זה early puberty, במיוחד אם זה בנות, וכמובן מגיפת המאה ה-20 והמאה ה-21, אורח חיים יושבני, כשלכך גם שייך מצב סוציו-אקונומי נמוך. בממש מילה וחצי להזכיר, המוקד של הפתוגנזה הוא הלבלב, בלבלב יש לנו חלק אנדוקריני, בחלק האנדוקריני שהוא בערך 2% מהמסה יש 1-2 מיליון תאים שמכילים תאים המפרישים את האינסולין. המנגנון שאחראי לסוכרת סוג 2 הוא עמידות לאינסולין, שהיא גם עמידות פריפרית, ו חסר אינסולין על רקע תפקוד לא תקין של תאי בטא, כאשר בסופו על רקע גלוקוס טוקסיסיטי, כאשר בסופו של דבר התמונה מתבטאת בהיפרגליקמיה בעליית סוכרי אדם. מה עוד מיוחד בסוכרת סוג 2? בנוסף לכל מה שאמרנו, יש פגמים ספציפיים בהפרשת האינסולין, בסקונד פייס, בשלב השני של הפרשת האינסולין, ובפרו-אינסולין, ביצירה של האינסולין מפרו-אינסולין, וגם ההתקדמות המאוד מהירה של בטא-סל דיספנקשן. הדבר מאפיין נוסף היא התחלואה, וזה אחד הדברים לכן שחשוב לנו על מנת למנוע. אנחנו יודעים גם במבוגרים שככל שסוכרת סוג 2 מתחילה מוקדם יותר, יש יותר מוקדם סיבוכים. אבל בגיל הצעיר, בילדים ומתבגרים, סוכרת סוג 2 היא הרבה יותר פרוגרסיבית, היא הרבה יותר קשה מאשר סוכרת של מבוגרים סוג 2, והתחלואה הנלוות היא יותר שכיחה בסוג 2, מאשר אפילו בסוג 1, שתמיד הייתה לנו מחשבה שהוא המחלה היותר קשה. כמו כן, יש לנו גם שכיחות יתר של שיעור גבוה של תסמונת מטבולית. ועוד מחקר ארוך שנים הוא המחקר ה-today, שזה מחקר התערבותי, שהתחיל כהתערבותי וכיום הוא יותר תצפיתי, הוא מראה שיש תחלואה מיקרו-וסקולרית, אחרי 15 שנה תראו את השיעור שהולך, זה אינסידנס, תראו את השיעור שהולך ועולה בכל הקבוצות, בכל הילדים בקבוצה. ומה אנחנו יודעים על ישראל? השמנה בילדים בבתי הספר, התחילו לבדוק אותה גם בעשורים האחרונים, ובסקר הזה של דוקטור ליזה רובין, אנחנו רואים עלייה של השמנה, אחוז ההשמנה בעיקר בין הכיתות ג' ו-ה', ומגיעים מעל אחוזון 85, שזה מוגדר כ-overweight, או כל מישהו overweight ו-obese, 27%, יותר במגזר הערבי, יותר אנשים במגזר הדתי לעומת החילוני, וגם בשנים האחרונות יש לנו את העבודות המאוד מעניינות של טוויג וחבריו שמבוססים בעצם על נתונים של מועמדים לשירות ביטחון, חבר'ה שהולכים ללשכות גיוס, ופה בשקף אנחנו רואים את כל שיעורי ההשמנה overweight ו-obese בכל הדרגות, ובמשך כמעט 50 שנה תראו איזה קפיצה הלאה בהשמנה של המתבגרים שמגיעים ללשכת גיוס לצו ראשון. ומה עם סוכרת סוג 2? פה יש לנו עבודה ראשונה שפורסמה בישראל ותיארה 3 מקרים, case studies, של סוכרת סוג 2 בקרב בני נוער, ומסכמות המחברות ואומרות, אלו סנוניות ראשונות. חלפו הרבה שנים, ורק ב-2017 מפרסם מאירוביץ' וחברה מפרסמים real life, בעצם מחקר מבוסס אוכלוסייה לאוכלוסיית ילדים של הכללית, מעל 1,200,000 ילדים, שהם צפו ושאלו את הרופאים המטפלים על הנתונים, והם מצאו
בין השנים 2000 ל-2009, כלומר מאז המאמר הקודם עד ל-2009, ומצאו 96 ילדים בקרב 1,200,000. גם אצלנו פה ברמב"ם בתחילת העשור האחרון אנחנו צפינו שיש לנו יותר ילדים עם טייפ 2, ובעצם הקמנו מרפאה יהודית לטייפ 2, וככל שהשנים חלפו וראינו את המספר, החלטנו לנסות לבצע איזשהו מיפוי של ילדים עם טייפ 2 בישראל. המטרה הייתה לאפיין את הילדים והמתבגרים, לראות אם אנחנו שונים או דומים לכל העולם, במיוחד שאנחנו מדברים פה על אוכלוסיית ילדים עם סכרת סוג 2, שאובחנו וטופלו על ידי אנדוקרינולוגים ילדים, שיש לנו עוד איזושהי בקרה שבאמת ההבחנה היא ההבחנה, כשההיפותזה שלנו יהיה פרופיל ייחודי, יהיו מאפיינים ייחודיים, דמוגרפיים, קליניים, ושל תחלואה נלווית. לשם כך פנינו ל-14 מרכזי סכרת בארץ, שהשתתפו איתנו ותרמו מנתוניהם. אני צריכה לציין את הסטודנט מידן כהן, שהעבודה הייתה חלק מעבודת MD שלו, ואת המתמחה, עכשיו הוא כבר מומחה, דוקטור טיבי, שסייעו באיסוף הנתונים, הלכו למרכזים השונים, וחלק המרכזים שלחו לנו. מה שמעניין פה, מה שצריך לציין, היו לנו 14 מרכזים, עולי טייפ 2 שהובהנו לפי הסטנדרטים של ה-ADA, בסך הכל אחרי שניפינו את הלא מתאימים, נשארנו עם 379 ילדים ומתבגרים מגיל 10 עד 18 שהובהנו בין השנים 2008 ל-2019. מה שעוד מעניין, אנחנו בצפון, רמב"ם, העמק ומרפאת הכללית בארמון, אספנו כמחצית מכל הילדים עם הטייפ 2 בישראל. הם יושבים באזור הצפון, וזה שכיח יותר במגזר הערבי, לעומת המגזר היהודי. בעוד שבמרכז ובדרום היו מספרים שיותר היו בקרב האוכלוסייה היהודית מאשר בקרב האוכלוסייה הערבית. למעשה הלכנו לרשומות הרפואיות של כל אותם ילדים שהובהנו כטייפ 2 ללא נוגדנים חיוביים, ללא סכרת משנית על רקע תרופות, ואת הנתונים שלהם אספנו. הדבר המאוד מעניין, שבניגוד לכך שבסכרת סוג 1, אמנם לפני 20-30 שנה, אולי המחלה הייתה יותר שכיחה בקרב יהודים, היום, 2015, שהיה סיכום אחרון של רשם טייפ 1, ראינו שסכרת סוג 1, השכיחות שלה זהה בקרב ילדים יהודים וערבים. לעומת זאת, תראו את התמונה של סכרת סוג 2, מה קרה מ-2008, עד 2019, ההיארעות של סכרת סוג 2 בילדים במגזר הערבי עלתה פי 10, לעומת בערך פי 3.5 במגזר היהודי. הוספנו בשביל לסבר את העין את הנתונים שמצאנו בתיקים מלפני תקופת המחקר, רק כדי להבין איך שבאמת המחלה הזאת ממשהו שכמעט לא היה קיים, הגיעה לכאלה ממדים. מה היו המאפיינים של החולים שלנו? היו יותר בנות, כמו שבספרות, החלק הגדול יותר היה של ילדים ומתבגרים יהודים, אבל החלק של היהודים, של הילדים ממוצא ערבי, היה גבוה יחסית לאחוז שלהם באוכלוסייה הכללית של ילדים, שוב, בני 10 עד 18. גיל ממוצע היה בסביבות גיל 15, הצעירים יותר שהיו והיו כאלה, היו בעיקר בנות, רוב חצי מהמקרים התרכזו בתקופה של גיל 15 עד 18. רובם נולדו בישראל, וצריך לציין במיוחד את הסיפור המשפחתי, את הסיפור שבשלושת רבעי מהילדים היה סיפור משפחתי של קרוב משפחה כלשהו שהיה לו סכרת, ויותר זה היה בקרב הילדים הערבים. מבחינת מקום ההבחנה, וזה גם דבר שהוא חשוב למדיניות בריאות, רוב הילדים האלה מתאפיינים בקהילה, הם כמעט לא מגיעים לאשפוז, מי שהגיע לאשפוז זה היה יותר בנים ויותר ילדים מהמגזר הערבי. חמצת סכרתית, ותזכרו את עין שהצגנו אותה קודם, קיימת באחוז מאוד קטן, וזה מה שדומה לספרות. לא הייתה השפעה של גיל, של אתניות או מין על הקטואצידוזיס. רוב הילדים היו להם סימפטומים כלשהם בהבחנה, כאשר משהו חשוב, האם צריך ילדים שמנים לעשות להם סקרינינג כדי לראות להם סכרת, אז פה זה נעשה רק בחלק קטן מהמקרים, ונחזור על זה אחר כך בהמשך. ממוצע BMI, כלומר הילדים היו עם עודף משקל והשמנה, תסתכלו על ה-BMI, זה BMI של מבוגרים, כשאנחנו מדברים על ילדים, שגם כשאנחנו מחשבים את הזיסקור, לעשות התאמה לגיל, הוא גבוה.
הבימאי יותר גבוה, וזה בניגוד לספרות, וזה בניגוד למה שקיים לגבי מיעוטים או לא מיעוטים, היה יותר גבוה ביהודים, ללא השפעת הגיל או המין. ממצאים בבדיקה פיזיקלית היו כמעט בשני שליש, הכי בולט היה הקנטוזיס שהזכרנו אותו קודם. לא נעבור הרבה על הביוכימיה, נציין שנבדקו פרמטרים של מטאבוליזם הסוכר, שומנים, תפקודי כבד ותיירואיד, ה-A1C בממוצע יותר נמוך מאשר בדרך כלל אנחנו רואים בטייפ 1, היו גם טריגליצרידים גבוהים בשביל ילדים, והפרעה בתפקודי כבד. ולדבר החשוב, ויהיה תחלואה נלווית, זאת מעלה מיוחדת לסכרת טייפ 2. כבר בהבחנה של ילדים מצאנו כ-2% ריטינופתיה, שינויים סכרתיים בעיניים, שעלה אחרי בערך 3 שנים של מעקב ל-4.6, והמיקרואלבומינוריה שהיה 15 עלה לשליש מהילדים, אחרי 3 שנים יש להם מיקרואלבומינוריה. בחנו גם את הנושא של המטאבוליק סינדרום, אחרי שהתאמנו אותו לגיל ובמקום היקף מותניים, כפי שמקובל, התייחסנו לאחוזוני BMI, וכל הילדים, 360 ילדים שאפשר היה לבחון להם את כל הפרמטרים, לראות אם יש להם תסמונת מטאבולית, עם לחץ דם ודיסליפידמיה, מצאנו 62.2% מהספרות, אלה הם הגיידלנס שבהם השתמשנו. המעניין, כבד שומני שהתבטא או בעליית אנזימי כבד או באולטרסאונד תואם, היה ב-65% מהחולים, פוליציסטיק אוברי כמעט 17%, בדיוק השבוע התפרסם מאמר שאומר, זה מטה אנליזה, שחמישית מהילדות, אז אנחנו די תואמים לספרות, עם סכרת סוג 2 יש להם פוליציסטיק אוברי. מה שמעניין ולא קיים בספרות, זה השכיחות הגבוהה של פסיכוסושיאל מורבידיטי, בעיקר ADHD, יותר ביהודים, אבל גם הפרעות למידה ושינויים פסיכיאטריים. ולגבי הטיפול, בשנת 2016 מפרסמים בהרי נייר עמדה לטיפול בסכרת ילדים, שאנחנו היינו שותפים אליו, ועיקר התרופות שהיו לנו אז היו אינסולין ומטפורמין, שהטיפול ניתן במטפורמין או אינסולין לפי מידת ההידרדרות או האיזון הגליקמי אם הוא תקין או לא תקין, כך היינו מחליטים. והדבר שהוא חוט ששזור בכל המקרים, כולם צריכים לעבור שינוי אורחות חיים, תזונה מתאימה ופעילות גופנית. במהלך העשור האחרון התחילו מחקרים קליניים רבים בנושא של למציאת אפשרות של טיפול תרופתי אחר, פומי ולא פומי, בילדים ומתבגרים, שכן אף תרופה מאלה שיש בארסנל של המבוגרים לא היו קיימות בילדים. אנחנו היינו שותפים לכל המחקרים האלה, גייסנו ופורסמנו וכו'. התרופה הראשונה שאושרה ב-2009 היא הוויקטוזה, הליראגלוטייד, שכיום רשומה גם בסל התרופות, מהסל האחרון, שניתן לתת GLP-1 אגוניסט בתור אמצעי טיפולי למי שקשל במטפורמין או באינסולין. כשאנחנו התחלנו, ואלה האמצעים הטיפולים שבהם השתמשו בסטאדי שלנו הלאומי, כשאנחנו התחלנו ב-379 ילדים, כמעט מחצית מהם התחילו בטיפול במטפורמין. זה היה הטיפול העיקרי, והלג גדול גם נשאר על מטפורמין, אחרי תקופה של 3-4 חודשים. לא ציינתי שכל הילדים, הכלל הכנסה למחקר היה שהילדים היו לפחות 3 חודשים במעקב, כדי שנראה מה קורה הלאה. עם ההבחנה שלנו מוצדקת. חלק, 20% בערך קיבלו אינסולין, היו כאלה שקיבלו שילוב של מטפורמין ואינסולין, ומה שחשוב ומאפיין את הסכרת סוג 2 לעומת סכרת סוג 1, זה שכמעט 17% מהילדים לא יזקקו לשום טיפול תרופתי, והיו רק על שינוי תזונה ושינוי אורחי, והצליחו בכך. גם חלק לא קטן מהם נשאר על כך בהמשך. אז אם נסכם, העבודה שלנו הלאומית מראה שההיערות של סכרת סוג 2 בישראל עלתה בעשור האחרון, בעיקר בצעירים ממוצא ערבי, פי 10 כפי שאמרנו, השכיחות של סכרת סוג 2, ההיערות של סכרת סוג 2 שעולה עם התייצגות מוקדמת ועם השמנה, קיימת גם בקרב
המבוגרים הערבים בישראל, אבל הילדים יש להם שיעור יותר נמוך של השמנה לעומת יהודים, וזה מה ששונה במבוגרים. רוב הפרמטרים של התמונה הקלינית דומה לספרות, המיוחד באוכלוסייה שלנו בישראל, יש להם יותר עירוב כבדי, יש להם פחות בארצות הברית, בקרב הנייטיב אמריקנס, מתארים עד 90% מטאבוליק סינדרום, הם ילדים אחרים, אצלנו זה יותר נמוך, יש שיעור גבוה יותר של פסיכוסושיאל דיסאורדר, וסיבוכים מיקרו-וסקולריים שהיו בהבחנה ועלו בפולו-אפ, דומה לספרות, לא מפגר אחריהם. הפרק השני בסיפור שלנו, במסע שלנו בעקבות הסוכרת, מדבר על ילד שמהווה מין אתגר הבחנתי. הוא למעשה הגיע בגיל 13 בגלל היפרגליקמיה, הוא בן להורים ממוצא ערבי מוסלמי, בני דודים ראשונים, האבא בריא, האימא עם סוכרת סוג 2 ועם סיפור רב דורי של סוכרת שמגיע עד לסבתא שלה, כלומר לסבתא רבא של הילד. היפרגליקמיה הייתה לראשונה, הופיעה לראשונה אצל הילד הזה עוד 10 שנים לפני שהכרנו אותו, בגיל 3, כשהוא הגיע למיון בבית חולים העמק בגלל מחלה חריפה, ושם שמו לב שיש לו סוכרים בדם מעל 200. עשו לו בירור, עשו לו נוגדנים לשלול שזה לא סוכרת סוג 1, הבירור היה תקין, הממצאים נעלמו. בגיל 13 הוא מופיע אצלנו אחרי שהרופא מאבחן שיש לו היפרגליקמיה שוב, עם A1C 8.5, והוא ילד שמן. לא הייתה חמצת, שוב, לא היו נוגדנים חיוביים, אנחנו מאבחנים אותו כסוכרת סוג 2 ומתחילים את פורמין. בגיל 20 הוא חוזר אלינו, הרופא שולח אותו, אחרי ששנים הוא היה על מטפורמין, כי הוא שם לב שהסוכרת לא נשלטת עם מטפורמין, והדמות שמופיעה לפנינו היא דמות שונה לחלוטין, עם משקל תקין, ומה שעוד העיר עצומת ליבנו הוא שהבחנת סוכרת סוג 2 נמצאה בקרב עוד בני משפחה יותר מאשר באנמנזת העבר שקיבלנו. נחזור גם אליו. הפרק השלישי במסענו מוביל אותנו ב-2013 לכפר ג'סר א-זרקא. הסיבה שהגענו, והתמונה הזאת מראה את השם, הגשר על הנחל הכחול, הסיבה שהגענו לג'סר א-זרקא הייתה כי במרפאת האנדוקרינולוגית ראינו יותר ויותר ילדים שמגיעים קטנים עם השמנת יתר, כשברקע יש אוכלוסייה שהיא high-risk diabetes ומטבוליק, סינדרום פרון, ורצינו לבדוק, זאת הסיבה שהלכנו לכפר, לבדוק האם באמת יש אצל מתבגרים שיש להם סיפור ורקע והם עם עודף משקל, האם יש להם איזה שהם הפרעות במשק הסוכרים. באותה עת, ב-2013, היו בכפר 714 ילדים, בתוך המרפאה, האוכלוסייה הזו הייתה 12,800, היו 714 ילדים, שזה היה 30, בני 10 עד 18, שזה היה 31% מהמספר של הילדים בגיל הזה, שענו להגדרה של עודף משקל והשמנה. עשינו את העבודה יחד עם מרפאת הכללית, עם שירותי בריאות כללית בכפר. הזמנו את כולם, נענו להזמנה לבוא לעשות בדיקה גופנית ומדדים קליניים ומעבדתיים, 188 ילדים ומתבגרים, שהושבו, הנתונים שלהם הושבו ל-239 ילדים מהכפר, בעלי אותו גיל ומין ועם BMI נורמלי. במהלך שנות הסקרינינג, שהיו בערך 2-3, אנחנו הבחנו 9 ילדים עם סוכרת סוג 2, שזה מספר מאוד גדול, אם תזכרו על איזה מספרים אנחנו מדברים מקודם. 109 ילדים היו עם טרום סוכרת, 29 עם impaired fasting glucose, סוכר גבוה בצום, 97 עם טרום סוכרת לפי A1C, שגם חלקם היה להם גם impaired fasting, הייתה עמידות לאינסולין ב-83%, והיה להם פרופיל שומנים לא תקין, ויחס טריגליצרידים ל-HDL גבוה, כמדד לתחלואה קרדיו-וסקולרית, כפי שאנחנו יודעים, בהשוואה לאותם ילדי ביקורת. עזרנו אל הכפר אחרי 4-5 שנים, וראינו שהילדים העלו את ה-BMI במהלך השנים, מעבר למה שמצופה בגיל ההתבגרות, רמות הסוכר שלהם עלו, אמנם חלקם בתחום הנורמה, אבל עלו, ומצאנו עוד 6 ילדים עם סוכרת סוג 2.
לא התפלנו ב-2019 כשהלמ"ס פרסם את הפרסום הזה על מצב הבריאות וטען שבג'יסר א-זרקא שיעורי הסכרת והשמנה בילדים הכי גבוה בערי ישראל. ידענו את זה כבר. שיעור הסכרת בכלל האוכלוסייה בישראל באותם ימים, בסוף 2019, היה 56.2 מקרים של סכרת לאלף תושבים, שבג'יסר היה 138.1, ושיעור ההשמנה הגבוה בארץ, תואר המפוקפק הזה, גם היה בג'יסר. אז הצגתי בפניכם כמה מקרים, שהמקרים האלה כולם בעצם עוסקים בילדים שיש להם סכרת. המקרים הם חופפים הרבה פעמים, ואם אנחנו מתייחסים לקבוצות העיקריות של הסכרת בילדים, הטייפ 1, הטייפ 2 או המודי, הסכרת המונוגנית שקשורה לגן 1, אז יש לנו הרבה פעמים חפיפה, והרבה פעמים אנחנו נדרשים כיום יותר לחשוב ממה שחשבנו לפני 20 שנה, שהכל היה ברור, כנראה זה הכל טייפ 1. בכל מקרה, אנחנו יכולים לציין, אנחנו לא נעבור על כל הטבלה, אבל מה שרציתי להדגיש במיוחד, שאם מדובר בילד שמן, יותר סביר שהוא יהיה קשור לטייפ 2, למרות ששוב, האוכלוסייה הולכת ומשמינה, אז לא מן הנמנע שנראה גם ילד עם טייפ 1 עם השמנה. הסיפור המשפחתי בסכרת סוג 2 הוא כזה מפוזר, הוא לא מולטי ג'נריישנל כמו במודי בסכרת המונוגנית, שזה עובר ממש, יכול לעבור 3-4 דורות. נוגדנים כמובן, בדרך כלל נוגדנים יהיו שליליים, פרט לטייפ 1, ויש לנו גם את המדד של הסי-פפטיד, ואחד הדברים החשובים להבחנה או להגיע בסוף להבחנה, זה המעקב, כי הרבה פעמים ילד שמתאפיין עם תמונה מאוד סוערת, אנחנו רואים בהמשך, ונדרש לאינסולין, אנחנו רואים בהמשך שהוא יכול להסתדר גם בלי, ובדרך כלל טייפ 1 יכול אולי תקופה קצרה להיות עם מעט אינסולין, בתקופה מה שאנחנו קוראים מרחבה, אבל בסופו של דבר טייפ 1 זאת מחלה שתלויה באינסולין. אז הערבוב הזה בין כל הדברים, הם הדברים שאנחנו עוסקים בהם בהבחנה המבדלת, וזה מה שחדש לנו במסע שלנו בתחום הסכרת, וזה מה שמעניין לנו בתחום הסכרת, ופה נכנסת לתמונה גם הגנטיקה. עבודה מאוד מעניינת שפורסמה באנדוקרין ריוויו, בעצם מטה אנליזה שמדברת על הגנטיקה ואומרת, אבל תדעו לכם, יש גם אוברלאפ, לא רק בקליניקה, יש גם אוברלאפ בגנטיקה, למשל ה-GCK, הגלוקוקינאז, זה אנזים גן ל-GCK, שאחראי למה שאנחנו קוראים מודי 2, שזו אחת הסוגי מודי השכיחים ביותר, יש אותו גם בטייפ 2. ואני אזכיר רק שתי עבודות שהן ככה בשביל לתשומת לב ושנבין שלא הכל אמת פשוטה וברורה, שכבר לפני, ב-2005, פרופסור שחדה עם רות גרשוני ואחרים פרסמו את העניין של מה קורה לכאלה שהם אין להם סכרת, אבל יש להם כן את המוטציה ל-GCK. עבודה מאוחרת יותר שפורסמה שנה שעברה, מהעמק גם עסקה בנושא הזה. וצריך להבין, יש GCK גן שיש בו מוטציה אצל אנשים שהם בריאים, התמונה הקלינית מסוכר בצום לא תקין ועד סכרת, תהיה מותנית ותלויה ב-BMI. ככל שיהיה לך BMI יותר גבוה, יש סיכוי שה-GCK יביא לך לסכרת. אם נחזור לאלף, לאחר המעקב קיבלנו תשובה של נוגדנים שליליים, הורדנו אותם מאינסולין ולמעשה התמונה, יש אליה ילדה עם הסכרת, החמצת הסכרתית וההשמנה, היא בעצם ילדה עם טייפ 2 שמסתדרת להפליא על מטפורמין בלבד. ואם נחזור לג'יי, ליוסף, אצלו נעזרנו בחברנו מהמכון הגנטי, ולאור הסיפור של הרב דוריות של כל המקרים הנוספים שנוספו עם השנים והתמונה הזאת של משקל תקין, עשינו לו בדיקה של פאנל מודי והוא נמצא נושא את המוטציה RFX6 מודי, RFX6 זה פקטור שיתוק, שהוא אחראי להתפתחות של הלבלב האנדוקריני, לדיפרנציאציה של אי התאים, הוא מבוטא גם באי הדק ובקולון, אצל יוסף היה מוטציה אתרוזיגוטית, וזה עושה מודי בהתבגרות או במבוגר צעיר, ומטופל על ידי טיפולים פומיים, בדרך כלל לא צריך אינסולין, למעט אולי נשים בהיריון או החמרה מסוימת. בעוד התמונה ההומוזיגוטית,
היא גורמת לניונטל דיאבטיס, לסכרת מולדת עם היפופלזיה של הלבלב ואטרזיה של המעי, ודורשת השתלה של מעי ולבלב. וזאת התמונה של, של המשפחה שלי, של עץ משפחה של יוסף, אחרי שאספנו את כל המקרים, ואתם רואים שהיה בסבתא, רבא בסבתא, באימא שלו ואצלו, ויש פה מקרים אחרים שהם נושאים את המוטציה, והם עדיין ללא סכרת, ויש לנו פה מקום לעתיד כדי למנוע את, את המקרים של הסכרת, כשאנחנו יודעים שהם נשאים של המוטציה. ונחזור לג'יסר, אנחנו תמיד חוזרים בסוף לג'יסר, ואנחנו שאלנו את עצמנו, האם שיש אוכלוסייה כל כך היי ריסק פרון לדיאבטס ולהשמנה, האם יש תפקיד כלשהו לגנטיקה גם שם? כי אנחנו יודעים שטייפ 2 בדרך כלל זאת מחלה פוליגנית, הסביבה משפיעה, יש הרבה דברים, דיברנו על ה-BMI הגבוה שמוציא לאור את ה-GCK אצל אדם שיש לו רק מוטציה ומתי הוא הופך לסכרתי. בכל זאת, השאלה הזאת לא הרפתה, ואנחנו בשנים האחרונות, בעזרת המעבדה של GGA Genetics, פרופסור גרשוני, פרופסור ברקוביץ', בודקים את הפרופיל הגנטי של המטופלים שלנו מג'יסר. התחלנו עם ה-14 ילדים הסכרתיים, ובמשך, ואספנו דמים ל-DNA לבדיקה של 58 ילדים מתבגרים ומבוגרים שמוצאם משלוש המולות גדולות, חלק מהם היו עם סכרת, הילדים, כל הילדים הסכרתיים היו שם, חלק היו השמנים עם טרום סכרת או בלי, וחלק גם בריאים. הנבדקים עברו הולקסום, 15 מהם עברו הולקסום סיקוונסים, ו-43 עברו אנליזה של סאגר למוטציות הספציפיות אשר האקסום זיהה. וכיום אנחנו יכולים להגיד, לבשר פעם ראשונה, שמצאנו 7 מוטציות שונות אצל הנבדקים השונים, ששייכים אמנם לחמולות, שהם בגן שנקרא CD36, Cluster of Differentiation 36, שיש לו תפקיד, הוא ידוע בעיקר מ-Basic Science, יש לו תפקיד קריטי במטאבוליזם הסוכר, במטאבוליזם השומן. מצאנו עוד novel mutations ב-HNF1B, ב-DFOQ וב-UCP3, שיכולים עוד להסביר את התחלואה המטאבולית. ומה אני רוצה שניקח היום הביתה מהסיפור שלנו? שכיחות של סכרת סוג 2 עולה, זה עוד הבחנה מבדלת שאנחנו חייבים להתייחס אליה. אבל ההשמנה היא רק חלק מהסיפור. תזכרו שהילדים במגזר הערבי אצלנו במדגם הלאומי היו פחות שמנים. כן, תפקיד חשוב יש לגנטיקה באתיולוגיה של טייפ 2, אולי מעבר למה שהייחסנו לזה בעבר, אנמנזה מדויקת, הערכת החולים מספקת לנו רמזים להבחנה, וצריך לשמוע על הרמזים האלה לתחושות בטן שלנו, כאשר ההבחנה של הסוג המדויק של הסכרת יש לו השפעה על רפואה מתואמת אישית, טיפול אישי, ניבוי של הסיכון לסכרת באנשים שהם רק נשאים, ולחינוך של המשפחות. כאשר ההבחנה של המשפחה בסיכון יכולה להוביל למניעה, ולמנוע תחלואה נלווית כבר סיפרנו כמה היא שכיחה. וכבר אמרו לפני הרבה שנים שמניעה זה הדבר החשוב ביותר שאנחנו צריכים להתרכז בו, וסכרת סוג 2 היא אחת הדוגמאות הקלאסיות שאפשר בעזרתה לשפר את איכות החיים של המטופלים ואפילו אולי להביא אותם למצב שהם כמעט לא צריכים טיפול. כל הדברים הטובים האלה לא היו מתאפשרים ללא עזרתו של פרופסור שחאדה, השותף שלי, לאורך כל הדרך שנענה לשיגעון שלי ב-2010 לפתוח מרפאת סכרת סוג 2, מרפאה יהודית לסכרת סוג 2 וללכת לג'יסר. למחקר הלאומי, כפי שכבר ציינתי, מידן הסטודנט ורמי, היום מתמחה בנפרולוגיה ילדים, פרופסור וייס וכל השותפים שלנו בכל המרכזים בכל הארץ. לגנטיקה של ה-RFX6 של יוסף, אחראים אנשי רמב"ם, תמר והצוות שהיו, והרופא בקופת חולים מאוחדת שנתן לנו את הנתונים ושידך אותנו לכל המשפחה.
ופרויקט ג'יסר, שהוא עדיין פרויקט שאנחנו עוד לא מרגישים שסיימנו אותו. אני חייבת לציין את דוקטור עידית פסטרנק, היום מומחית במיון ילדים, ובעבר הלכה איתי לג'יסר בתור מדעי יסוד שהיה לה ברפואת ילדים, כל הרופאים האחרים, וכמובן פרופסור גרשוני ופרופסור ברקוביץ' והצוות של GGA Genetics. לכל החולים ולמשפחות שלהם אנחנו גם נגיד תודה על השיתוף פעולה, ולמתאמי המחקר המופלאים שלנו אליאס ודניאל שעזרו לנו בכל העבודה. תודה רבה. תודה רבה לך, ותודה רבה לצוות הגדול שעבד איתך על המחקרים האלה, על ההרצאה היפה. לפני שאנחנו ממשיכים, ההרצאה בשבוע הבא תינתן על ידי פרופסור רון בלוססקי, מנהל יחידת אולטרסאונד מילדותי גניקולוגי אצלנו ברמב"ם, ונושא הרצאתו להקדים רפואה למכה, והפעם אנחנו מדברים על רפואה מניעתית לעובר. הועלתה שאלה או הערה על ידי דוקטור אבי וייסמן, האם במקביל לתצפיות קיימת גם תוכנית התערבות רפואית או חינוכית בג'יסר א-זרקא לדוגמה, לתצפיות? כשהיינו בכפר גייסנו את הכללית, במקביל אלינו עבדה גם דיאטנית, שכל ילד שיצא ממני או מדוקטור פסטרנק גם הגיע אליה, הבאנו גם סדנה למטופלים, בעצם לאימהות של המטופלים, שתבונה ללמוד גם על אורח חיים בריא, עם מטפלת משפחתית שמעבירה סדנאות כאלה. לצערי הרב, זה היה מאוד מצומצם, כי השיתוף פעולה הוא קטן. למה הצלחנו רק 188 מטופלים להביא מתוך כל ה-700? כי לא הגיעו פשוט אנשים. אז השיתוף פעולה של האוכלוסייה דורש עוד עבודה מעמיקה, ואנחנו עדיין בקשר עם הכפר כדי לראות איך עושים את זה. שאלה נוספת שנשאלה, שירי פדל, מהו ה-BMI שכדאי שידליק לנו מנורה אדומה אצל ילדים? אז בילדים אנחנו מדברים באחוזונים, ומקובל שאחוזון BMI מעל 85 לילד, יש את הגרפים היהודיים לכך כמו עקומות גדילה, מעל אחוזון BMI של 85, זה מה שמוגדר overweight, זה כבר אחוזון שצריך לשים לב. אני לא הייתי כל ילד כזה אם הוא קטן שולחת לתזונאית, אבל כן הייתי מעודדת את ההורים לפעילות גופנית וכולי, ולמדידה פעם בשנה לפחות. עכשיו, אין צורך לעשות סקרינינג לילדים השמנים האלה, זה מה שאומרים כל ההנחיות בכל העולם, כשמדברים על ילדים השמנה, אלא אם אתה שייך לקבוצה בעלת סיכון יתר. ואז, כמו באוכלוסייה של ג'יסר, אתה צריך לעשות גם בירור. כלומר, לא צריך לעשות סוכר לכל ילד שיש לו קצת עודף משקל, אם המשפחה היא בריאה ואין שם סיפור אחר. אבל מדובר על החוזון BMI מעל 85. שזה בתחום הנורמה. לא, מתחת לאחוזון BMI 85 זה תקין. מעל 85 זה כבר אני מוגדר כאוברווייט. באיזה BMI את ממליצה להתחיל לעשות בירור, או להתחיל מוגלובין A1C? אם זה ילד שאין לו שום דבר אחר חוץ מהשמנה ואין סיפור משפחתי, אז הייתי מחכה לאחוזון מעל 95, שזה כבר מוגדר כאוביז. ואז במצב הזה אפשר לעשות סוכר בצום. אבל אם אין שום סיפור אחר, אז אין צורך באוברווייט לעשות את זה. טוב, אני מזמין את סגן מנהל בית החולים, דוקטור אבי וייסמן, רק תפתח את המיקרופון שלך. זהו. בוקר טוב, תודה נחם על ההרצאה מרתקת באמת, לצערי גם מדאיגה מאוד. אנחנו שומעים את הדיווחים האלה כולנו כמובן בכל העולם, ודווקא באוכלוסיות קצת יותר מוחלשות, שכמו שציינת, הנגשה שלהם, שלנו אליהם והנגישות שלהם אלינו היא ירודה, ולכן התוצאות הן פחות טובות, והתוצאות רק מחמירות למרות המידע הרב שקיים, את ציינת בעצמך כבר שנים. בכל אופן, בשם פרופסור מיקי אלברטל, בוקר טוב, תרומתך והשתתפותך במסגרת ההרצאות לסגל בית החולים,
כן לך את המגן הזה, ותודה רבה. תודה רבה. תודה לכולם, וניפגש בשבוע הבא בהרצאה של פרופסור בלוססקי. תודה רבה.